אבל עד כדי כך כאילו... גם הוא ירש הרבה מההורים שלו. מי? אתה. מה ירשתי מהם? אחי, אמא שלי ירש לי מכל אמנה חמה. שבע בבוקר, אני אתן לו מהבעל הדירה. הוא מתקשר מלא פעמים, חשבתי קרה משהו. הלו. שלום לי, עוז. כן. זו בעלת הדירה, אני יודע. הורשתי את הדירה שלי לילד בן ה-18 שלי, מהיום תתנהל רק מולו. אני כזה, מה? הורשתי את הדירה. אני אומר לה, אבל איך את יכולה להוריש? את חיה. אני יודע שאת מתה מבפנים. אבל נכון, אני מתה מבפנים בתקופה. אני יודע שאת מתה מבפנים. תיכנסי לתדר. אחי, תקשיב טוב. כעבור חצי שעה מתקשר לבן אדם. רגע, לא נושב. טוב, מתקשר לאחר חצי שעה, אני עונה לטלפון, מספר מוזר כזה, ומספר מעצבן כזה, לא יודע. מעצבן כזה. אני עונה, הלו, הלו. אני כזה, הלו, מי זה? הלו, ליאוז. כן, מי זה? הלו, ליאוז, זה בעל הדירה. הוא חוזר על כל דבר מההתחלה. פעמיים. כן. אוקיי, מה זה אומר? הלו, ליאוז, מה המצב? זה אומר שאנחנו צריכים לדבר. על מה אנחנו צריכים לדבר? הלו, ליאוז, מה המצב? אנחנו צריכים לדבר על המצב בדירה. תקשיב, עכשיו אני בן 30, לא הגעתי לכלום בחיים, אני אפס מאופס, אחי. לא הגעתי לכלום, אני אוסף בקבוקים. אחי, אוסף בקבוקים. אחי, עובד במוכר טורמוסים בים, עם שם שבועה. מוכר דובים בבתי קפה, משחק את החרש. אני בעבודות הכי משפילות בחיים שלי. אחי, אני אומר לך, מחלק ישראל היום, מחלק ישראל היום. תקשיב, הזכרנו את הדירה הזאת. מה אם הם לקחו את כל הריהוט, יש איזה מיטה, יש עוד חדר מאחורי המטבח. מיטת רובוטריק, אי אפשר להוציא אותה מהדירה. חדר. ייצרו אותה בדירה, ייצרו אותה בדירה. בנו קודם את המיטה ואז את הבניין. קודם מיטה ואז בניין. חדר מפחיד, אחי. אי אפשר פרק, באתי עם הברגה, איזה ברגים כאלה, מה זה הבורג הזה? באים לי טכנאים? שמע, מה זה הבורג הזה? ישרנו את המיטה בדירה. ומה הבעל אומר לנו? היה פה מת איזה איש זקן. זקן מת על המיטה הזאת. אתה רואה את הנשמה שלו בעל הדורי מהם? אתה יודע, הוא רואה את הגמד אצלו, בואנה, מה קורה פה? זה העולם הבא? הוא רואה את הגמד, אתה יודע, הוא תקוע בעולם הזה, אבל הוא רואה... זה העולם הבא, להיות עם גמד? לא ידעתי. איך נהיית עבד באמת? בגלל המעלית. בית הגנבת, גנבתי. לא גנבתי שקל, תקשיב טוב, לא גנבתי. איך יגנוב? לא שילמו לו. לא שילמו לנו ועד. היה אחד, היה לו... נכנס לחובות. אלצהיימר. כל יום בא לי עם אותו משפט, בוקר טוב. שילמתי לך את הוועד עם החשבונית. איציק הבאתי לך חשבונית את מורה. כל יום בשעה 7:45 הוא עולה אליי. אותו זה. אני הייתי ועד, חשבתי מביאים לי כסף, שלום חשבונות, תודה רבה. פתאום 6 בבוקר טלפון, דפיקות בדלת. עכשיו הלכתי לישון רק לפני רבע שעה. אני פותח את הדלת, רואה סקנה. שלום, באתי להתלונן על משהו בבניין. אני, מה? כן, יש מנורה אחת צרופה. אני אומר לה, בסדר, אני אתקן לך, איזה קומה? לא ידעתי שזה גם זה. קומה שנייה? בסדר, אני אתקן עכשיו, לא עכשיו. טוב, הולך לתקן את המנורה. הוא אומר, יאללה, הורדתי אותה, זה כנראה חד פעמי. יום למחרת. שש בבוקר, הלכתי לישון בני 10 דקות. לא, חיכיתי לה, אז תבוא, אבל כבר נרדמתי. לא יכלתי לחכות יותר מדי. שלום! הוא אומר לה, שלום גברת. סידרתי את המנורה, מה את רוצה? תראי לי את החשבונית, אמרת זה יצא 34, אבל פה מוכרים את 28. תראי לי את החשבונית, עכשיו כיססתי על החשבונית, לא דבר חשבונית. אני שומע חשבונית של מנורה. אני כזה בשביל מנורה, תביא לי חשבונית מס, לכבוד סוקול אופטל. אחי, מטורף! טוב, דפיקות בזה. עכשיו, אחי, לא משלמים לי כסף. לא משלמים, אני שם מקדמות על כל העשירים האלה. עכשיו, אנחנו היחידים בשכירות, ואנחנו מטפלים להם בדירות. כולם הבעלים של הדירות. עכשיו, מה מטורף? התחלתי שם קללות עם אנשים. תקשיבו טוב, אין מצב שאני משלם עליכם, אתם חוצפנים. הדירה ממולנו, Airbnb, עושים עליה כסף. תיירים נכנסים. חופשי, אני מדבר עם אשתו, ואז התחלתי לזלזל ואמרתי לה, שמי, את זיינת את המוח. ואת באה לי לא טוב. את מבוגרת כאילו? לא, לא מבוגרת, זוג צעיר. ואת באה לי רע, ואת באה לי רע, ואם את תבואי לי רע, דיר בא. זה כל מיני יורשים מסריחים כאלה. כן, יורשים זיינים מסריחים. וואלה. כל יום צפיקות בדלת. אני גם מעריך אותו. אמרתי להם, Airbnb, את עושה מלא כסף, למה את לא משלמת לי את הוועד כבר 4 חודשים? אני זה, היא דופקת לי שקרים, אני באה עוד מעט, אני זה, אני אהיה בתל אביב, אני... פתאום קיללתי אותה. בעלה מתקשר לה, הלו. עכשיו גם הוא זין. למה אתה מדבר לחברה שלי, לאשתי ככה? ואז, אתה יודע, ואז פתרתי איתו את זה. ואז הוא אומר לי, עכשיו אני בא להביא לך את הכסף. חשבתי, הם גרים בצפון. אמרתי לו, אל תבוא עכשיו בשביל זה, הכל טוב, הכבוד שלך וזה, תבוא מחר. מה, תבוא מהצפון? מה אומר לי? מה הצפון? אני גר בניין ליד. יא בן זונה! אין תמו,